חדק של פיל. כתבה ריקי זקן. שמעו סיפור לא רגיל על איש אחד שצמח לו חדק של פיל. חדק של פיל, חדק של פיל, צמח לאיש רגיל. וזה סיפור מצחיק, כי האיש ניסה בכל מאודו להתרגל לאף החדש שלו. הביט במראה כל יום, אמר לחדק שלום. בשעת לילה נכנסו הוא והחדק לישון. ובמיטה איש עם חדק, והחדק את האיש מחבק. ובבוקר קם האיש עם חותמו החדש אל החלון ניגש. ראה את השמש, ראה ילדים, אמר החדק, בוא יוצאים. איש רגיל, איש רגיל, יצא לטייל, ולא חדק של פיל. פתח את הדלת, ראשון יצא החדק, הציץ ורחרח, ומהפתח יצא האיש שמח. אמרו הילדים, תראו, חדק של פיל, חדק של פיל, צמח לאיש רגיל. כמה זמן החדק יישאר, האיש אינו יודע, ועל אף חותמו השונה, הוא אותו האיש הרגיל שהיה הוא לפני. זה היה סיפור לא רגיל על איש אחד שצמח לו חדק של פיל. חדק של פיל, חדק של פיל, צמח לאיש רגיל.